עכשיו אני אגיד לכם מספר חידות, ואתם תצטרכו לענות עליהם בתגובות. לפני זה אני רוצה להגיד שאם תרשמו לערוץ ותתנו לי לייק, תרשמו בתגובה שלי שאתם צפיתם בסרטון הזה מההתחלה ועד הסוף. אתן לכם ארגז של רולאפס. חידה ראשונה. למה פיל וג'ירף נכנסו למערה ויצאו שלושה? שאלה של למה זאת גם חיה צדק. חידה שנייה. יש שלוש. חידה שנייה. מי יודע? כמה? שלוש קלמנטינות ביד אחת. ועוד שתיים ביד אחת. שענה אין מספר צודק. כי שלוש פה ושתיים פה. הידיים שלנו לא יחדים. נשים להחליק שלוש קלמנטינות. אחד ועוד אחד. 11 ניצח בה.